אז עכשיו אנחנו נדבר על גיול וטיון של המערכת, אוקיי? יש הבדל בין גיול וטיון. גיול נעשה על חלקים האלקטרוניים של המערכת, והם באים להבטיח לנו את העברת איונים תקינה, עבודת MSMS תקינה, לכידת איונים תקינה בסיטרה ואיזוליישן, כן, לכידת איון בקוואדרופול ובמחדים מסוימים, כלומר, כאשר אנחנו צריכים להבטיח שהכל עובד בעצם כמו שצריך, בסדר? זה גיול. ודבר אחד שהוא נעשה לעתים קרובות יחסית זה גיול מסות, שזה ללמד את המערכת איזה תדר לאיזה מסה שייך. טיון לעומת זאת זה משהו שאנחנו בעיקר עובדים עם הפרוב, המיפוש שלו, וולטאז' על הספרי ו... S-Lenses, מה הוולטאז' על S-Lenses, כן, שאנחנו אמרנו שאנחנו יכולים בעצם להשפיע האם אנחנו רוצים לראות מסות גבוהות יותר או מסות נמוכות יותר, כן? והמטרה של הטיון היא בעצם למקסם את הסיגנל בתנאים ספציפיים. אז גיול הוא למצב נתון של מערכת, הוא נשמר כקומץ בתיקייה מסוימת שאני אראה לכם אחר כך, שצריך כדאי לעשות בקאפ באופן תדיר, שאם קורה משהו למחשב או קורה משהו למערכת, ממש מהר יהיה אפשר לחזור בעצם לתנאים התחלתיים שבהם מערכת הייתה לפני. פשוט מעתיקים את הפרצים האלה בחזרה, מתחילים בנקודה הזאת. וטיון זה משהו שנשמר בקבצים נפרדים, ואנחנו נשתמש בזה לשיטות ספציפיות. עושים את זה כל יום? לא. פר שיטה. פר שיטת עבודה, כלומר, קיול זה למצב מכשיר, נתון, עד שהוא נקי, אנחנו הוצאנו משהו מהמכשיר, הכנסנו משהו למכשיר בחזרה, החלפנו משהו בפנים, רקינו בפנים, אז אנחנו צריכים לעשות קיול. ומדי פעם אנחנו נעשה אבלואציה לקיול הזה, ובמידה ומשהו לא עובר, אז אנחנו נעשה קיול לאותו פרמטר ספציפי, כן? ונעשה קיול מס. כן? כדי להבטיח בעצם את המסות המדויקות, כן? יש קיול וקיול מסות? יש קיול וקיול מסות, ויש טיון. הטיון זה יהיה פר שיטה, שאתם באינסטרומנט מתוד, אתם בונים שיטה ל-HPLC, אתם בונים שיטה ל-MS, ואתם אומרים מאיזה טיון אתם עובדים. שזה אומר, מה יהיו הגזים בפרוב? מה יהיה וולטאז' על הפרוב? כן? מה יהיה וולטאז' בפוזיטיב ומה יהיה בנגטיב? אבל את המיקום של הפרוב אנחנו... מיקום אתם עושים ידנית, כן. אתם תצטרכו לרשום את זה. אבל מיקום אתם תצטרכו. כי גם מבחינת HTRC אתם תגלו די מהר שאתם עובדים פחות או יותר באותם תנאים מבחינת מהירות הזרימה, כי אתם תעבדו פחות או יותר עם אותו פוטר קולון או מה שקובע מהירות זרימה. לא אורך ולא... המיקום פחות יהיה תלוי האם זה מים מתנול או מים אצטוניטריד, כן? לא קצת אולי, ואתם לא תקפלו את זה יותר מדי, גם כן, אתם תגלו מהר מאוד שאתם תקפלו עם מעין שיטות אוניברסליות, מים פורמיק או מים אצטיק או אמוניום אציטט, אמוניום פורמט, באותה זרימה פחות או יותר, כן, הגרדיאנט ישתנה, זה לא ישפיע יותר מדי על המיקום. זה ישפיע אולי על וולטאז' שאתם תיתנו על המערכת, כן, אם אתם יכולים פה זה תפנק. בסדר? אז כאשר אתם תרשמו את השיטות שלכם על הנייר, אז אתם כן תרשמו, כן, המיקום הוא כך וכך ב-X וכך וכך ב-Y, ואנחנו עובדים עם רצועה P. זה יהיה בין רצועה B לרצועה C, כן, תרשמו את זה בשביל. אז זה הבדל בין טיון וקיון.
לצורך גם קיול וגם טיון, אנחנו משתמשים במשרות קיול. או שאתם קונים אותם מטרמו, ואם אנחנו מדברים על דיאגנוסטיקה של המערכת וקיול של אלקטרוניקה של המערכת, אז כן, רצו להשתמש בתנורים. ומה שאנשים עושים בדרך כלל זה 10 מיליליטר, ולצורך קיול, בוא נגיד, מלא, זה שכל האלקטרוניקה עוברת את הקיול, אז צריך מזרק מלא, שזה 0.5 מיליליטר. אז 10 מיליליטר, עושים את זה פעם בחודש נגיד, קיול פחות או יותר, כן, את הפעולות האלה של דיאגנוסטיקה בקיול. אז אפשר לחלק את זה לאליקווטות של 0.5 מיליליטר או מיליליטר, ולשמור את זה בנפרד, ככה אתם בטוחים שאתם לא מזהמים את המקום. אתם רוצים את התמיסה הזאת נקייה. אם היא תהיה מלוכלכת, אז המערכת תהיה קשה לה לקייל את עצמה, כי היא רוצה את המסות ספציפיות שיש בתמיסה בעוצמה ספציפית בצורה יציבה. ואם מסביב יש המון מסות בבקגראונד, אז קשה לו להתביית על זה. אוקיי? במיוחד כאשר הוא בודק את הרזולוציה, את ההפרדה של מסות ומסות טורבות. בסדר? כאשר אתם עושים קיול מסות, כלומר אתם מלמדים את המערכת, את הציור X שלה במורזוצי, אתם יכולים לעשות את התמיסות משלכם. יש את המתכון של התמיסות האלה. אז אתם יכולים פשוט לקנות את המרכיבים ולעשות את זה בעצמכם. וזה לא חייב להיות עד כדי כך נקי, כי אתם רואים שם את המסה הספציפית, זה יתביית עליה וזה יגיד שזאת המסה. אוקיי? לא חייב ניקיון סופר דיוק. אוקיי? ויותר מזה, מה המרכיבים שלו? אוקיי? בוא נתחיל. בפוזיטיב מוד זה קפאין, זה מסה 195. זה פפטיד קצר, 4 חומצות אמינו, MRFA, מרפא, 524.26, וחומר שנקרא אולטרמרק, שזה אולטרמרק 1600 ומשהו, שפחות משנה איך הוא נראה, העניין שיש עליו הרבה פלואורים, והפלואורים האלה הם יושבים במקומות שונים במולקולה, וזה תערובת שיוצרת קלאסטרים מאוד יפים, בין 1000 ל-2000. אז רשימת מסות האלה נמצאת במוח של ה-MS, זה נקרא CalMix Calibration Solution, ואם אנחנו מבקשים לעשות קיול מסות, אז הוא עושה לפי מסות האלה. בפוזיטיב יש פה עוד חומר אחד, N-butylamine, ממש 74. אבל יש בעיה כאן. הקיול מסות הוא לא יודע מה זה אקסטרפולציה. כלומר, אם אני עושה קיול בין 74 ל-2000, זה הטווח מסות שהוא ייתן את ה-accurate masses. וכמה שיותר נקודות באמצע, ככה יותר טוב. כי בכל פרק זה יהיה כאילו ליניארי בין נקודה לנקודה. זה point to point. אם אתם צריכים לעבוד עם מסות נמוכות יותר מ-74, אז אתם צריכים להכניס אותם למסת קיול. אם אתם... כן, גם. אז אם מישהו עובד עם מסות בין 50 ל-74, אז רצוי שהוא יחשוב על עוד איזשהו חומר להכניס אותם. אוקיי? יש עוד שאנחנו רואים מולטים? כן, אני אראה לך. יש רסיפיס. TFA למשל, בכל הטווח. וטירוזין, פוליטירוזין. בנגטיב מוד זה SDS, אולטרמרק, ואני אשבור עכשיו את השניים, לא זוכר. אנחנו נראה, אני אגיד לכם את זה. עכשיו, מה שעוד אנחנו יכולים לעשות, אם אנחנו נפיל קצת שבירה במערכת, אז אנחנו נוכל לראות את הפרגמנט של קפאין.
מ-195 אנחנו יכולים לקבל 138, שזה יכולה להיות עוד נקודה. אבל בגדול, אם אתם הולכים ממש לקצה נמוך במטבולומיקה במיוחד, אז כן, כדאי לסוג לשלכם לכיול מסות. טיון אתם תעשו בדרך כלל, אפשר על התמיסת טיול גם, כן? כי אם אתם מתבייתים על 524, אז זה די באמצע, כן? אתם עושים מקסימיזציה כאילו של המס הספציפית הזאת, אז זה פחות או יותר בלנס באמצע, כן? בין 50 ל-1000. כמו שאתם מתבייתים על 1900, מנסים להגדיר את הסיגנל בכך שאתם מסרטים, וכך אתם מגדירים את הסיגנל של האזור ההוא, כן? אבל אתם יכולים גם לקחת את המולקולה שלכם, כן? מבחינת ריכוז, אז ואיך אנחנו נעשה את זה? אוקיי, אז כמובן שאתם יכולים להזרים את המולקולה שלכם בכניסה ישירות מהמזרק, כמו שאנחנו נעשה עם כניסת פיוט. בדרך כלל עושים את זה אך ורק כדי לעשות אופטימיזציה על MSMS, כי אנחנו יכולים לעשות פה במערכת בעצם סריקה של אנרגיות, כאילו כל פעם נותנים אנרגיה גבוהה יותר ומסתכלים איך זה עושה את הפרגמנטציה ובוחרים איזה פרגמנט, ואז אומרים אוקיי, אנחנו רוצים שהפרגמנט הזה יהיה גבוה ביותר ואיזה אנרגיה זה קורה. אז אנחנו עוברים אחרי מסה אחת ועוברים אחרי הפרט מס ומסתכלים באיזה אנרגיה אנחנו מקבלים מקסימום מהפרגמנט. אם אתם רוצים לעשות אופטימיזציה לתנאים האמיתיים שלכם, אז אנחנו נעשה מה שנקרא High Flow Infusion. שאנחנו נשים פה צומת T, בסדר? אני הבאתי אחד את T, אבל אם אין לכם, אתם צריכים לקרוא, בסדר? שתהיה לנו בעצם זרימה מ-HPLC, ובברך של ה-T אנחנו מכניסים את המזרק עם החומר שלנו. אז נגיד שאנחנו עובדים פה 0.2 מיליליטר לדקה, 200 מיקוליטר לדקה, נכון? אז אנחנו נעבוד שם 190 מיקוליטר לדקה, ו-10 מיקוליטר לדקה ניתן מכאן, אוקיי? ואז תהיה לנו זרימה קבועה של החומר שלנו, אבל בתנאים אמיתיים שבהם אנחנו מפעילים את ה-HPLC, שזה מה שאנחנו רוצים כאשר אנחנו רוצים לעשות את הטיון. אם אנחנו נעשה את זה כמו עם כניסת פיול בעשרה מיקוליטר לדקה, אוקיי, עשינו פה את האופטימיזציה, רק שזה לא תנאים אמיתיים. אוקיי? מבחינת ריכוז, אז אם פה אתם שמתם כניסה של, אני לא יודע, 1 PPM, זה יהיה הרבה. אז פי כמה אנחנו מועלים את זה, אם אנחנו עובדים דרך המזרק, כן? אנחנו מועלים את זה פי 20 נגיד? אז תיתנו ריכוז פי-20 גבוה יותר ונשים במזרק, אוקיי? ואז אתם תראו את המסה שלכם יפה. רק תדאגו, אתם לא מפעילים את המזרק לפני שאתם מפעילים את ה-HPLC, כי אתם לא רוצים את הזרימה של ריכוז הגבוה לתוך המס. אתם רוצים כן למול את זה עם הפאזה הנעה שלכם ב-HPLC, פי-20. אוקיי? 20 PPM זה המוטה שלכם. זהו, זה החלק התיאורטי, עכשיו אנחנו ניגש לפרקטיקה. עוד דבר אחד, לכיול ולטיון, לשימוש של התמיסות האלה, האולטרמרק, המולקולה הזאת של הברפיורים, היא נדבקת טוב בצנרת, HPLC, קשה מאוד להוריד אותה ממנה, ולכן אנחנו משתמשים במזרק, שהוא יהיה מיועד אך ורק לכיולים ולטיון, ולסט צנרת, שהוא יהיה אך ורק לכיול. רואים, יש פה מדבקה כזאת, קלמיקס, יש לכם פה מזרק שיש עליו מדבקה קלמיקס. ביחד עם מערכת בא עוד מזרק, ואתם יוצרים לעצמכם עוד סט צנרת, את הפורט אתם כן יכולים לקחת ולשים גם על הצנרת שלכם. שהוא יהיה לדוגמאות שלכם, כן? מה שאמרנו, המשחקים הם המולקולות שלכם. בסדר? טוב? כן. אוקיי. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מחברים פה את הצינורית הזה כמו שאנחנו מחברים את הקולון ל-HPLC, כן? בודקים שהצינורית הזאת נכנסת עד הסוף, דידקנו את המקבר, זה כרגע פתוח, כן? עכשיו, זה משאבת מזרק, אוקיי? אנחנו יכולים להפעיל אותה פה, סטארט סטופ,
בסדר? אבל אנחנו נפעיל אותה מהתוכנה, זה פשוט יותר מאוד, אוקיי? ניקח את המזרק. נשטוף אותו בהתחלה נגיד עם מתנול, אחר כך עם מים מתנול, בסדר? אתם יכולים לשטוף את המזרק גם עם אצטון אם אתם רוצים, כן? אם זה ממש, אתם רואים שזה משאיר לכם שריות. גם את הצנרת הזאת אפשר כאילו להביא את דרכה, כבר עם מטל או מטל או אצטון. האחרון רצוי מטל. הסיכוי שנשאר משהו אחריו, הרבה יותר. אני לא אקח עכשיו מזרק מלא, אני אקח משהו כמו חצי מזרק, בסדר? כי אנחנו לא נעשה כאילו מלא למערכת, אנחנו רק מספקים, בסדר? אז פה בפורט הזה אנחנו פשוט מכניסים את המזרק לצינורית את הטפלון שנכנסה פה למדבר, ועד לא אגיד קליק, כן, אבל אתם מרגישים שזה נכנס פנימה עם התנגדות. זה כבר בחלק שהוא בעודה, אוקיי? ואז זה אמור לשבת מבלי שזה יוצא חופשי, אוקיי? אני מוציא אחורה את הדוחף של המשאבת מזרק, שם את המזרק שלי בצורה כזאת שהסף המתחתי של המזרק יהיה מול החלק המתחתי, אוקיי? שיהיה לו התנגדות. פשוט מושך את זה וסוגר את זה על זה, כדי שזה יחזיק את זה, ואני לוחץ וסוגר את זה על הנקודה של הבוקר. אוקיי? זהו, סטאפ הזה סגור. לא משנה אם יש אוויר. אין אוויר. לא, אני לא רואה, אבל... אבל אם יש בויות קטנות, זה יכול להשפיע על ספרי, אז תלוי מה את עושה. אם את עושה... טיול למערכת זה פחות מפריע, אם את עושה קיול, כן, רצו שהוא יקבור. מה שעוד את תעשי בדרך כלל, את כן תדחיפי מקולית או שניים דרך צינורי כדי שזה יקבור, תחכי פחות זמן, כן? עד שזה יגיע, כן? אני לא... אם אני אעשה את זה 5 מקוליטר בדקה, אז אקח איזה 2-3 דקות עד שזה יתמנה. בסדר? יש לזה נפח של כמה מקוליטר. אז עכשיו דחקת את זה? אני... כן. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לתוכנה, בסדר? בואו נתחלף, ככה אתם תראו לך. אוקיי, אז התוכנה שאנחנו נעבוד איתה אחר כך היא נקראת טיון, בסדר? נראה כמו שני תווים מוזיקליים. עכשיו אין לי סיגון? לא, אנחנו לא מפעילים HPLC עכשיו בכלל, זה נעשה מחר, כי עכשיו אנחנו עושים טיון וקליברציה של MS, בסדר? אבל זה לא בעצמאים האמיתיים. נכון, כי כאשר אנחנו עושים דיאגנוסטיקה למערכת וקיול למערכת, HPLC לא בתמונה בכלל. כאשר אנחנו עושים קיול לשיטה, אז זה יהיה כמובן עם HPLC, אנחנו מזריקים בעצם סטנדרטים בריכוזים שונים כדי לקבל עבור כל חומר שלנו שטח מסוים בפיק, ואז אנחנו בונים עקום קיול לצורך כימות של
חומר מסוים. זה אנחנו נעשה מחר, בתקווה. אוקיי? טוב? אוקיי, אז דאבל קליק, ואנחנו נכנסנו לתוכנת טיון. בבקשה תתקרבו, אחרת אתם לא תראו כלום. אז יש לנו פה כמה אזורים בתוכן. יש לנו את הפאנל עליון, יש לנו תפריטים שהם משנים במערכת דברים, יש לנו את החלונית של הסטטוס של המערכת, פה הודעות ממערכת, ופה אנחנו נראה ספקטרה בזמן אמת, כאשר המערכת תסרוק משהו. אז קודם כל בואו נעבור פה. כאן הלחצן הזה, אתם רואים שזה נראה כמו לחצן פוז, כן? אם אני לוחץ אז יש לי שלושה מצבים, on, standby ו-off. אז אני לא מעביר למצב off, אלא אם כן אני רוצה לחבות את המערכת, אוקיי? לגמרי. או שאני צריך לעשות איזשהו טיפול חודרני, בוא נגיד ככה. כי אחרי זה, כאשר אני אעבור לסטנדביי, אני אצטרך לחכות 90 דקות, כן? אם עושים שם אור, אז הוא שואל אותך שוב, ואתה בטוח שאול? לא, פשוט מעביר, כן. אז המצב הרגיל, המצב הרגיל של המערכת, תתרגלו לזה, זה סטנדביי, בסדר? זה מצב הרגיל. עכשיו, למשל, כאשר אתם מפעילים את המערכת, אז אנחנו בכלל את האלקטרוניקה אנחנו מעבירים שם למצב אור, אחר כך אנחנו מפעילים את זה, ורק כאשר וקום יגיע למצב מסוים, כאז אנחנו מעבירים למצב סטנדביי. כלומר, לא מפעילים את האלקטרוניקה עד שמערכת לא נמצאת בוואקום ברמה ספקטרה מסוימת. אוקיי, ו-on זה אומר סריקה, בסדר? עכשיו, סריקה יכולה להיות גם מבלי שזורם, זה משהו, אנחנו נראה פשוט מה שיש מסביב. אוקיי, אני אעשה on, ואני אראה דברים. נראה מסות, אוקיי? עכשיו, הוא מפעיל לי... כן, הוא מפעיל לי כבר מזרק, אז סליחה. בוא נעביר אותו למצב. אוקיי. עכשיו, יש לנו פה... ב-Instrument Controls, Scan Parameters, שמגדירים בעצם מה האירוע שאנחנו רוצים לראות באותו רגע, כן? אבל זאת לא שיטה אינסטרומנטלית, זה מה שאנחנו רוצים לראות עכשיו. כאשר אנחנו מתכננים את השיטה האינסטרומנטלית, זה יהיה בממשק אחר, ושם אנחנו נגדיר את הדברים האלה באותה צורה, רק שזה יישמר בקובץ מסוים, וזה יהיה קשור לזמן כרומטוגרפי וכך הלאה. פה זה עכשיו, מה קורה עכשיו? ויש פה, אתם רואים, hazy source, איך הוא יודע שזה hazy? כי זה החימום שלי מחובר שם, והחשמל מחובר על הפרוב ולא על הבית, כן? כלומר, אם החשמל היה מחובר על הבית והחימום היה במקום הזה, אז הוא היה כנראה שאתה עם APCI, כן? ואם רק החימום מחובר לבית, אז הוא יקרא לזה ESI. ויש גם בית אחר שהוא יודע שזה ננו-ספרי, אז הוא מזהה לבד מה סוג הספרי שעובד איתו, והוא נותן לנו כאן את הפרמטרים. עכשיו, הפרמטרים האלה הם אלה שנשמרים בקובץ טיון. לא יותר מדי. שיט גז, אוקסילרי גז, סוויפ גז. כן? הגזים שאיתם אנחנו עושים את האבפורציה של הספרי. ספרי וולטג'. ספרי קרנט זה לא משהו שאנחנו נותנים, זה משהו שהמערכת שלנו תיתן לנו פידבק. כמה קרנט אנחנו מקבלים בהפעלת וולטג'. אז אנחנו לא רוצים את זה גבוה מדי. זה יכול להעיד לנו על כך שאנחנו אולי קרובים מדי לכניסה, ואז אנחנו יכולים לקבל ברק, קיצור, כן? קצר, בין מחט לבין כניסה. זה לא בריא. המקסימום שאנחנו יכולים להגיע במערכת הזאת זה 90 מיקרו אמפר, אוקיי? אחרי זה הוא פשוט מחבא את עצמו. כן? אז אי אפשר, כאילו, לתת וולטאז' עד אין סוף, כן? מצד שני, אם הזרם יהיה אפס, זה אומר שזה לא מתיינן, אנחנו לא מקבלים יונים. אז בדרך כלל,
אחד עד עשר מיקרואמפר זה משהו שהוא רגיל לחלוטין. זה יהיה תלוי בפאזה הנעה שלכם, אם אתם מכניסים שם הרבה פרוטון דונורס, כן, הרבה פורמיק אסיד למשל, אז אתם תראו זרם גבוה יותר, כן? אם זה רק מים אצטונטריל, אז זה יהיה נמוך יותר, כן? אוקיי. קפילרי טמפרצ'ר זה טמפרטורה של ה-heated capillary, כן? מה שאנחנו רוצינו, אתם זוכרים, כן? אז הטמפרטורה הזאת היא תהיה תלויה במהירות הזרימה שלנו. ככל ככל שזרימה נמוכה יותר, אנחנו יכולים לעבוד עם טמפרטורה נמוכה יותר. ככל שזרימה גבוהה יותר, אנחנו רוצים להיפטר משאריות של הממסים שכן נשאבים פנימה. ואז יש את ה-S-Lenses RF level, שזה בעצם נותן את ה, אמרנו, את הבלנס בין מסות הנמוכות למסות הגבוהות, כן? כי כאשר אנחנו מפעילים את הוולטאז' הזה על ה-S-Lenses, זה פשוט אומר, אוקיי, היונים עד למסה הזאת לא יציבים, לא יעבדו. זה עוד לפני הקוואדרופול, בסדר? זה בכניסה. אוקיי. ויש לנו דבר אחרון שהוא פעיל אך ורק אם אנחנו עובדים עם heated electrospray, זה טמפרטורה של הגאס היטר, שזה הטמפרטורה על הפרוב עצמו. וגם אם אני שם פה 0, אתם רואים שהוא עדיין מראה לי פה 42, כי המינימום שלו זה 50. אז בין אם אתם תשימו שם 0 או 50, אי נוח, כן? מבחינתו זה 50, כן? ככל שזרימה תהיה גבוהה יותר, אתם תרצו לשים טמפרטורה גבוהה יותר. מה הטרייד-אוף? אם יש לכם מולקולות, בדוגמה, שהן לביליות מבחינה טרמית, מתפרקות בחום, אז אנחנו צריכים לשחק אולי עם המהירות הזרימה, לעשות גרדיאנט ארוך יותר, בזרימה נמוכה יותר, ולהוריד את הטמפרטורה. אחרת אנחנו פשוט מפרקים את החומר שלנו עוד לפני שהוא נכנס למערכת, כן? לא כל כך, זה האזורים היחידים, אוקיי? עכשיו, יש לכם פה כפתור מאוד נוח שהוא נקרא Source Auto Default, שזה מקום טוב להתחיל איתו, אתם לא יודעים מה לשים. אז אני פשוט אומר, הוא שואל אותי, אוקיי, מה מהירות הזרימה שאתם עובדים? אז אני אגיד לו עכשיו 5 מיקרוליטר לדקה, Apply. אז הוא אומר, אוקיי, אם זה יהיה 5 מיקרוליטר לדקה, אני ממליץ 5 שיפ גז, 3 אוקסירלי, בלי סוויפ קון, טמפרטורת קפילר 250 ו-S-Lenses 55. ואם אני אלחץ פה ואני אגיד לו, אוקיי, אני רוצה לעבוד עם 300 מיקרוליטר לדקה, כאילו 0.3 מיליליטר לדקה, כן, מפה. אז הוא אומר, אוקיי, תפעיל 48, 11, 2, 255, ותפעיל את הטמפרטורה על הפרוב 413. אוקיי, אתם לא חייבים להיות עם נקודה הזאת. פה זה נכנס הקטע של הטיון, של האופטימיזציה. אתם אומרים, אוקיי, האם זה משפיע על הסיגנל שלי, 400 מעלות? אולי אני אעשה פה במקום 256, 300, ופה אני אוכל להוריד טיפה את הטמפרטורה, ואז החומר שלי דווקא יעלה, כי הוא לא יתפרק לי פה. אוקיי? זה כמו משחק, אבל נקודות התחלה זה מספיק טוב, בסדר? אוקיי? כן? אוקיי. עכשיו, זה מה שישמר בתור פייל טיונד. אז אני עכשיו אגיד, אוקיי, בסדר, אנחנו נעבוד עם 5 מיקרוליטר לדקה, כן? אז 5, 3, 0, 3 וחצי, 250, 50. אני רוצה לשמור את הטיון. אז אני עושה file, save tune as, ואני אשמור אותו בתור קל. אוקיי? איפה הוא שומר אותו? See Excalibur Methods. בסדר? אוקיי. עכשיו תשימו לב, אני כרגע נמצא בפולאריטי בפוזיטיב מוד, נכון? אם אני אעבור לנגטיב מוד, אז ייתכן שפה הפרמטרים האלה הם שונים. למה? כי ככה היה לו שמור. אז בבקשה, תעשו בנגטיב ובפוזיטיב את הגזים וטמפרטורות אותו דבר. וולטג' יכול להיות שונה, אין בעיה.
אבל מבחינת הגזים וטמפרטורות זה פשוט לא יעשה ספרייץ, אם הוא כל הזמן יצטרך כאילו לשנות את הגזים בספרי, כן? לא יהיה טוב. בסדר? אם עושים פסטולריסטים שלו, אם את עושה פוזיטיב נגטיב, כן? ברור שאם את עובדת בפוזיטיב בלבד, לא אכפת לך מה כתוב שם בנגטיב, בסדר? אבל בוא נגיד, good laboratory practice, כן? אולי פתאום מתחשק לך, כן? לעשות פוזיטיב נגטיב סוויצ'ינג עם אותו טיון, אז יש לך הכל מוכן כבר. אז עוד פעם, אנחנו נעבור לפוזיטיב, אולי, 5-3-250, כן? אז בואו נעבור לנגטיב ונזים אולי 5-3-250 ופה זה היה 50, אוקיי? עכשיו תשימו לב, כאשר אני שם איזשהו פרמטר הוא עדיין לא יפעיל לי אותו. ביי, נדבר. אתם רואים שיש ספרה אפורה עם חץ? כאילו אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה, אז אתה עדיין יכול להתחרט. אם אני שם apply, אוקיי, זה מה שיהיה. בסדר? עכשיו, אם אני ממש בטוח בעצמי, אני יכול לעשות משהו שנקרא hotlink. אוקיי, אתם רואים? שמתי פה V. אז כל דבר שאני אשנה, נכנס לתוקף באופן מיידי. בלי שאני אלחץ על apply. כי באיזשהו שלב נמאס לכם ללחוץ על apply. אוקיי? אוקיי? בסדר? כן. אתם רוצים לדעת יותר, תמיד אתם יכולים כמובן ללחוץ על חרט ולדעת על כל פרמטר ופרמטר מה הוא יעשה, אבל אנחנו הסברנו את זה. סבבה. עכשיו, בנוסף, יש לנו פה חלון שנקרא acquisition, שאנחנו נעבוד איתו אולי קצת מחר. אנחנו יכולים לרכוש נתונים לתוך קובץ, שנוכל אחר כך לפתוח אותו ולעשות לו עיבוד נתונים מתוך MS בלבד, מבלי להפעיל שיטה כרומטוגרפית. ניתן זרימה קבועה ממזרק ופשוט נאסוף נתונים, ואני אשנה פה אונליין את הדברים, אשנה אנרגיות של MSMS או אשנה את הטווחים ואני אשמור הכל לתוך קובץ, ואחר כך אני אוכל לפענח אותו, אין בעיה. אז זה גם לצורך דיאגנוסטיקה, לצורך העניין אני צריך לעקוב אחרי משהו, אני יכול לעשות את זה מבלי להפעיל שיטת HPLC, מבלי להריץ סיקוונס. מס טרייסס, אז פה אני יכול לעקוב אחרי מסה ספציפית, תכף אנחנו נעשה את זה, או אחרי total line current. זה נוח כאשר אתם עושים אופטימיזציה לסיגנל, אני עוקב אחרי total line current ואז אני מתחיל להזיז את הפרוב ואני מסתכל, אוקיי, הסיגנל עולה או הסיגנל יורד? אם הוא עולה, סבבה, אני נשאר בפרטים האלה, יורד, אני חוזר בחזרה. ואני יכול לשחק גם עם המיקום וגם עם כל הפרמטרים, טמפרטורות וככה, בסדר? טוב, טוב, אולי אני יכול לעלות גם את הרעש, לא? כן. לכן בדרך כלל את כן רוצה על מסה ספציפית, או כמה מסה ספציפית. ובנוסף לכאן יש פה scan collision energy, normalized collision energy ו-insource CID energy. אוקיי, אנחנו לא כל כך דיברנו על זה, אבל כך אמרנו, ב-HCD cell, איפה שאנחנו עושים את ה-MS2, אנחנו מפגישים את המולקולות שלנו עם חנקן, זה נהיה באנרגיה גבוהה מאוד, לכן זה נקרא high collision dissociation ולא CID, שזה collision induced dissociation. הפרגמנטציה היא שונה מאשר ב-MSMS של triple quad, אתם מקבלים יותר פרגמנטים נמוכים. אוקיי? אנרגיה שאתם משקיעים בשבירה היא נמדדת בדרך כלל באלקטרון וולט והיא נקראת collision energy, CE. אז בטריפל קוואד זה מה שאומרים, תעשה את זה בקוליז'ן אנרגי 30. אז CE זה בדיוק האנרגיה הזו. עכשיו, normalized collision energy, כשמה, אנחנו מנרמלים את זה למסה מסוימת ולמיתן מסוימת. למה לעשות את זה? מולקולות קטנות, כל אחד מהמולקולות היא שונה ונשברת בצורה שונה, ואנחנו צריכים להתאים לאנרגיה מסוימת. פפטידים למשל, זה אותו סוג קשר, אז זה לא משנה מה אורך הפפטיד, אנחנו צריכים פחות או יותר
אותה כמות אנרגיה פר קשר כדי לשבור אותה באותה צורה. ואנחנו רוצים אותם פרגמנטים באותם גדלים, לא נמוכים יותר ולא גבוהים יותר מבחינת המסות, אלא אותו פרופיל, לא משנה איזה אורך או איזה מטען יש לנו על הפקטיב. אז אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, לא הייתה לי מסה 500 עם מטען אחד, אני מפעיל אנרגיה 30. אם פקטיב שלי הוא ארוך יותר, אז הוא יחשב פרופורציונלית שאנרגיה צריכה להיות גבוהה יותר. ואם פקטיב הוא קצר יותר, אז אני חשב אנרגיה נמוכה יותר. וכנ"ל גם כלפי המטען. בסדר? וזה אומר שלא משנה מה האורך הפיפטיד, אתה שובר אותם באותה צורה, כי זה מנרמל את זה. בסדר? במולקולות קטנות זה יכול להיות לעזר, כאשר אתם לא בטוחים באיזה אנרגיה להתחיל, אז אתם נותנים איזושהי normalized energy, לכולם הוא עושה את זה כאילו באנרגיה 30, לו זה היה מסה 500, ואתם מקבלים משהו ואחר כך אתם עושים אופטימיזציה. אבל עם מולקולות קטנות, בדרך כלל עובדים עם CE ולא עם NC. בסדר? עם CID, אז אנחנו ראינו שיש לנו את ה-Stack Lenses, נכון? בכניסה למערכת, ואז יש לנו את ה-Bented Flatopol. אז לפני ה-Bented Flatopol ב-S-Lenses, אנחנו יכולים לתת וולטאז' ולשבור את המולקולות עוד במקור יוניזציה לפני שהם נכנסים לקוואדרופול. למה לעשות את זה? זה קוואזי MS3. זהו, זה כאילו שבירה נוספת. בדיוק, כי זה לא מתנהג בדיוק כמו ב-CID רגיל. את לא תמיד מקבלת את הפרגמנטים באותה צורה ובאותו גודל, אז לא כל כך. בדרך כלל משתמשים בזה, למשל, אם יש לך רעש בבקגראונד, אז כאשר את מפעילה את ה-in-source fragmentation, טיפה, 5 אלקטרון וולט, 10 אלקטרון וולט, טיפה. אז המולקולות שלו לא מזיז להם, אבל כל הלכלוכים יורדים בבת אחת, כן? ואז זה מגדיל לך את הסיגנל טונוס. זה שימוש אחד. שימוש שני יכול להיות עם מולקולות מאוד גדולות. למשל, יש פרוטאין שהוא נייטיב, לא עבר דנטורציה, והוא מסאב-יוניטס מורכב, כן? אז באינסורס אנחנו שוברים את הסאב-יוניטס, ואז בקוואדרופול אנחנו יכולים כאילו לבחור סאב-יוניט מיוחד, ואז אנחנו שוברים אותו ב-LCD, כן? או למשל, יש לכם מולקולה עם אדוקט ובלי אדוקט. כן, יש לכם בלי אדוקט. כי יש מולקולות למשל שעם אדוקט, ובלי אדוקט היא לא קיימת, כן? כי היא ניטרלית. כן? אבל יש מצבים שבהם כאילו אתם רואים פורמט, ואתם רואים גם בלי פורמט. או אצטט ובלי אצטט. אז אתם יכולים ב-CID, לנסות ולהוריד את הפורמט או הצטט מהמולקולה, ואז אתם תקבלו את הסיגנל של מולקולה שלכם. כן? אם את רואה גם וגם, אז קצת יותר קשה להגדיר אחר כך לכימות. את רוצה בדרך כלל איזשהו ספיסי אחד, או שאם... אין אפשרות שתוכנה תיקח את כל הענתים ביחד? ואם את רוצה לעשות להם MSMS? צריך לבחור אחד. את יכולה לבחור שניים, אבל זה יהיה כבר שני אירועים סליו להניח, אז את מאבדת זמן, אז בדרך כלל את רוצה בכל זאת אחד. אוקיי? אז יש מקרים בהם את רוצה להפעיל את ה-in-source CID, בסדר? ואת יכולה לעשות אופטימיזציה, למשל, על מולקולה עם אדוקט, כמה צריך להפעיל כדי לשבור, ואם זה אפקטיבי או לא. בוא נגיד, פחות. יותר נדיר, אוקיי? בדרך כלל אתם תעשו את הסקנסים. אוקיי. אחר כך יש לנו את ה-Calibrate ו-Evaluate. בסדר? שב-Calibrate וב-Evaluate יש לנו את ה-CalMix Evaluation, ויש לנו Customized Evaluation, וגם ב-Calibration. יש לנו CalMix Calibration, ויש לנו Customized Calibration. Customized Calibration הוא שייך אך ורק ל-Mass Calibration, בסדר? זה כאשר אתם במקום תמיסה של CalMix, אמרתי, לוקחים איזושהי תמיסה שמורכבת ממסות שלכם. אז פה אתם פשוט אומרים מה המסות מדויקות שלפיהם אתם רוצים לעשות את ה-Mass Calibration. בסדר? אז
בסדר? אוקיי, עכשיו, בקליברציה עצמה, אתם רואים, יש כמה חלקים. יש base calibration, electronics calibration, positive ion, negative ion, ויש את המס קליבריישן בפוזיטיב ובנגטיב, אוקיי? קודם כל אתם לא עושים הכל בבת אחד, אף פעם. זה דבר אחד. פעם בימימה או יומיים או שלושה ימים או פעם בשבוע, זה תלוי כאילו עד כמה תנאים במעבדה יהיו יציבים, אתם תעשו את המס קליבריישן בפוזיטיב. אם אתם לא עובדים בנגטיב בכלל, אז את הנגטיב אתם עושים פעם בשלושה חודשים לפחות, גם אם אתם לא עובדים איתו. אם אתם כן עובדים איתו, אז אתם עושים אותו מיד אחרי הפוזיטיב. מס קליבריישן. אז פעם אחת אנחנו עושים מס קליבריישן בפוזיטיב, מס קליבריישן בנגטיב. כל שאר הדברים, לפני שאתם ניגשים לקיול, אתם תמיד הולכים ל-Evaluation. קודם אתם בודקים האם Evaluation עובר. אם הוא עובר, לא עושים קליברציה. אם הוא לא עובר, עושים קליברציה אך ורק לדבר שלא עובר. אוקיי? מבחינת התדירות של הדברים האלה, אז יש לנו במצגת קצת יותר מפורט, כי זה טיפה מסורבל, כן? אבל בגדול יש את הדברים שאנחנו נבדוק פעם בשבוע נגיד, כמו Isolation, Mass and Resolution Evaluation ו Quadruple Transmission Evaluation אנחנו נעשה פעם בחודש ויהיה Extra Evaluation למשל ל-Isolation, Transmission, Endurance Test שאתם תעשו אותו פעם בשלושה חודשים זה בדיקה של שעה אוקיי? שבשבילה אנחנו חייבים להשתמש בקלמיקס, אנחנו חייבים שהוא יהיה נקי וייתן סיגנל גבוה ואז זה מתחיל פשוט להסתכל בחלקים שונים של האופטיקה אני סוגר את זה, אני סוגר את זה, האם אני עדיין רואה טרנסמישן אחרי שאני מחזיר את זה בחזרה וזה נותן אינדקס בין 1 ל-0 כאילו סביב 1 זה בסדר גמור ככל שזה מתקרב ל-0.6-0.5 זה יכול להצביע על כך שקוואדרופול מלוכלך כנראה ואז אתם צריכים לתאם את הפגישה בכלל להוריד את המערכת ולנקות את הקוואדרופול אז את זה עושים פעם בשלושה חודשים את הבדיקה הזאת לא... או כאשר הפרפורמנס שלכם יורד בצורה דרסטית ואתם רוצים להבין האם זה זו הבעיה, אבל בדרך כלל זה יהיה בהמלצה של מהנדס שירות, אוקיי? וקום ובייקאוט, אז זה מראה לכם את המצב של הוואקום במערכת. פור וקיום זה במקור. אוי, כן. פור וקום זה במקור. וזה המשאבה הגסה, אוקיי? שיש לכם פה, למטה. והלחץ הזה הוא אמור להיות בין 1.4 ל-1.7 מיליבר. אמרתי טוב בהתחלה, לא, מיליבר. אם זה יהיה מתחת ל-1.4, זה מצביע על הסתימה במערכת. הוואקום הוא טוב מדי. אם זה מעל 1.7, זה אומר... נזילה במערכת, ובדרך כלל זה הקפילארה הזאת שלא סגורה עד הסוף, כן? הטרנספר קפילארי, כן? או שהטבעת הזאת כבר לא חותמת, כן? חי וקיום במצב רגיל הוא כבוי. חי וקיום מופעל אך ורק כאשר אנחנו מפעילים את הסריקה באזור הקוואדרופול. אולטרה חי וקיום זה וקיום ליד האורביטר. והוא אמור להיות לפחות 1 במינוס 10 מיליבר אז כרגע הוא 1.7 מצוין בסדר? ופה יש לכם את הזמן לבייקאוט כלומר אם אני הוצאתי משהו ממערכת אני מכניס אחר כך את זה בחזרה פתחתי מערכת אני רוצה להוריד את המים משם אז אני אומר אוקיי 4 שעות תעשה לי בייקאוט אז הוא מחמם את האזור
של האורביטראפ לטמפרטורה גבוהה, ואז וואקום כאילו מוציא משם את המים, ואז אחרי זה יש לי אפשרות לשים את המערכת למצב סטנדביי. כלומר, אני עושה את זה אוברנייט נגיד, 8 שעות, ואז תעבירו לסטנדביי, אז בבוקר הוא כבר מוכן. אוקיי? ופה יש את הכפתור דאטה. מה אנחנו רואים פה בסטטוס? זה כאילו כל מיני דברים שהם קשורים למערכת. אז למשל, גם פה יש לנו את הוואקיום סיסטם, כן? שהוא פשוט מראה לנו באופן מפורט יותר מה קורה. ויש לנו פה את המצב של אלקטרוניקה ומצב של איון סורס ומצב של קארנט סקן, שזה משהו שאנחנו כן נרצה לראות כל הזמן כאשר אנחנו עובדים פה, שהוא ייתן לנו בעצם את הטוטל איון קארנט ביונים פר שנייה, והוא ייתן לנו TIC variation, כלומר הוא יסרוק את הטוטל איון קארנט כממוצע רץ ויגיד לנו מה הסטייה מהממוצע, ואנחנו רוצים את זה פחות מ-12%. אם זה יהיה מעל 12%, אז זה אומר שהספרי שלנו לא יציב. כרגע המספר הזה אין לו שום משמעות כי אנחנו לא נפלנו סכם. בנגטיב מוד זה קשה להשיג יציבות של ספרי, אני כבר אומר. ולצורך קיול מסות, גם אם זה יהיה קופץ מדי פעם ל-20% סטביליטי, לא נורא. לקיול אתם כן רוצים. Injection time בפועל, כן? כמה זמן לקח להגיע ל-AGC target שאנחנו נכניס למערכת, כן? אז אנחנו נגיד 1,000,000 יונים, אז כמה זמן בפועל באיבנט הזה, באירוע הזה, לקח לעשות את זה. ואם זה לקח מקסימום, אז פה יהיה AGC target reached, יהיה פחות מ-100%, כלומר כמה אנחנו לא הגענו, עד כמה אנחנו לא הגענו למטרה. והוא יחשב על פי זה את התדר בפועל, אוקיי? כי תדר בפועל של לקיחת נתונים יהיה תלוי, האם הוא כל פעם מגיע למקסימום אינג'קשן טיים או לא. כי אם אני כל פעם מגיע ל-100 מילי שניות, וזה מה שמגביל אותי נגיד, אז זה אומר שהתדר שלי יהיה 10x. אבל אם זה יהיה פחות, אז זה אומר שהתדר שלי גבוה יותר. בסדר? או נמוך יותר, אם אני בחרתי את הרזולוציה בו. אוקיי. עכשיו בואו נלך ל-Instrument Control ונתחיל לראות מה אנחנו יכולים לעשות. אז זה לפתוח Tune File, זה לשמור Tune File. יש לכם פה אייקונים של A ו-B, מה שפעיל זה רק A, אותו אני יכול להעביר למצב 1 או למצב 2, שמעתם קליק ושם המספר התחלף מ-1 ל-2 על הוואלב עצמו. פה? כן? בסדר? פה יש לנו משאבת מזרק, אז קליק זה יפעיל אותו, ואם אני אלחץ פה על הכפתור הזה של קומבו בוקס, אז זה הפרטים של המזרק. אז זה המילטון טייפ, כן, רשום עליו, זה 500 מיקרוליטר, אז הוא יודע מה הקוטר הפנימי שלו, ואז הוא יודע עם איזה מהירות הוא צריך לדחוף אותו. אם אתם לוקחים מזרק אחר, אז או שאתם נותנים, אתם צריכים לתת כאילו מה הקוטר הפנימי שלו, ואז הוא יודע לחשב את המהירות. ופה אני נותן flow rate. אז נגיד בהתחלה אני אתן לו flow rate של 20 מיקרוליטר לדקה, רק כדי למלא את הצנרת. ברגע שאני אראה את המסות שלי, זה פוזיטיב. כאילו של הקיול עכשיו. כן. אז אני אוריד את הזרימה ל-5 מיקרוליטר לדקה. אני אתן לו כבר עכשיו 5 מיקרוליטר. אולי... וסטארט. אוקיי. אוקיי. עכשיו, מה שאני רואה פה, ליד הסקן עצמו, זה מספר סקן.
כמה מייקרו סקנס אני עושה, אני יכול לעשות מעין אבריג'ינג, כן? כלומר, אני יכול להגיד, אוקיי, תאסוף לי נתונים מסקן ראשון, שני, שלישי, תעשה מיצוע של מידע ותציג, אוקיי? אז זה יהיה איטי יותר, אבל מידע ספקטרלי יהיה יותר איכותי. בסדר? תכף אנחנו נראה איך זה מתבצע. אחר כך יש לי את ה-injection time, שאני צריך לעקוב אחריו שהוא לא מגיע למקסימום שאני קבעתי, כי אז זה אומר שמעט מדי איונים מגיעים. ופה יש לי עוצמת הסיגנל, שהיא נובעת מ-total ion current מנורמל ל-injection time. כן? כי ה-total ion current פה הוא פר שנייה, ופה זה כמות איונים. אוקיי? ופה הוא מגדיר לי את הסוג האיבנט שאני מבצע כרגע. אז יש לי רק מס אנלייזר אחד במערכת הזאת, FTMS. זה יכול להיות פלוס או מינוס, כלומר פוזיטיב או נגטיב. אחר כך יש לי עוד P או C. P זה פרופייל, C זה סנטרואיד. מה זה אומר? אם אני אסתכל על מסה מסוימת, אתם רואים שזה נראה כמו פיק גאוסיאן, אוקיי? עכשיו, אם אני אבקש לעבור מפרופייל לצנטרואיד, אתם רואים, אני רואה קו שהוא בעצם קו מדיאן לאותו גאוסיאן. היתרון של לעבוד בצנטרואיד, אנחנו עושים דאטה רידקשן של 7 נקודות ל-1, פחות או יותר. אז הקבצים שלנו יהיו הרבה יותר קטנים, כמובן. אבל אנחנו מייבדים מידע. כי אם יש לנו הפרדה לא מלאה בין שתי מסות, למשל, אז אנחנו לוקחים משהו באמצע, אז זה כבר לא מסה מדויקת. אז לכן, כאשר אנחנו נעבוד בסריקה מלאה, כאשר אנחנו מחפשים את הפריקורסור, או את המסה הספציפית כדי לזהות אותה, אנחנו תמיד נעבוד בפרופייל. אוקיי? בסדר? עכשיו, בואו נראה איך פרמטרים שונים משפיעים לנו. כרגע ה-injection time שלנו הוא 0.26, והאוטומטיק gain control target שלנו הוא 1 מיליון. אם אני עכשיו אגיד שאני רוצה 3 מיליון, אולי, אתם רואים ש-injection time שלי גדל לכמעט 1 מיליון. ואם אני ארד ל-10,000, אז לוקח לו 60 מיקרו שניות להגיע. כן, בסדר, כי הוא קוצר אותו לעתים קרובות יותר. עכשיו, בואו נחזור בחזרה למיליון. אוקיי. עכשיו, מייקרוסקנס, אנחנו אמרנו, אנחנו יכולים לעשות 3 מייקרוסקנס או 10 מייקרוסקנס. תשימו לב, אתם רואים שזה מתחדש עכשיו לאט יותר. למה? כי הוא עושה מיצוע של המידע ומציג לנו ממוצע בכל נקודה. אוקיי? אני הייתי במייקרוסקן אחד, אז הוא עושה את זה מהר יותר, אבל הרעש שלי גדל, כן? בסדר? בכך שאני עושה מיצוע, אני מנטרל את הרעש. אוקיי? עכשיו, בואו נראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות. בואו נלך ל-Easy Source פה. ופה במקום 55 S-Lenses אני אתן 90. אתם רואים שמסות האלה קפצו כלפי מעלה? ופה אינטנסיטי בעצם ירד, כן? כי אני רואה יותר רעש. כן? מה עשיתי שם? מה זה? טמפרטורה? לא טמפרטורה, הוולטאז' שאני נותן על ה-S-Lenses. אוקיי.
זה היה 55 בהתחלה. אתם רואים, מסות נמוכות יותר, אני רואה אותן טוב יותר, וגבוהות יותר פחות טוב. בסדר? כן, אז בלנס, כן? אם אני עובד עם פפטידים ופרוטאינים מעל 500, אז אני אשנה את ה-S lenses למשהו קבוע יותר. בסדר? בואו נראה איך משפיע עניין של השיב גז פלואו רייט ואוקסילרי גז פלואו רייט ועניין של מיקום. אז בואו נסתכל עכשיו, אוקיי, אנחנו רואים פה את המסה 195, אבל היא כאילו קצת קופצת לנו, כן? הנה, בסדר? 195 זה הקפיאין. אוקיי. כן? אז בואו נלך למס טרייסס, ואני אבקש לעקוב אחרי 195. 0.84 just plot. אוקיי? אז יש לי פה אנליזיס גרף איפה שהמסג'ס, אז שם יש לי גם אפשרות להציג גרפים, ואני רואה פשוט את הסיגנל של 195. בסדר? עכשיו אם אני אלך לסורס ואני אתחיל לספק, אני עכשיו נמצא ברצועה A, נכון? נפתח את הבורג הזה, ותוך כדי שהוא עושה סריקה, כן? אני אעלה את זה עכשיו ל-B. האם סיגנל של 195 גדל? לא, אבל אולי הרעה השנייה קצת יותר קטן יותר. ואם אני אלך ל-C, אופה, הסיגנל שלי יורד, כן? אז כנראה שאני לא ארצה ללכת ל-C, כן? ואם אני אלך ל-D, בואו נחזור נגיד ל-B. עכשיו אני אזיז את הבמה שלי שמאלה וימינה. אני כרגע נמצא בדיוק במרכז. אני אזיז את זה חצי שנתה שמאלה. לא כל כך מזיז, לא? אבל עוד מה שאני אסתכל למשל, מה קורה לי עם ה-variation של הספרי. זה היה 4% variation, 4-3%, כן? בואו נגיד אני אזיז את זה עוד יותר. אוקיי, אתם רואים? הסיגנל שלי מתחיל לרדת. לא טוב. הלכתי יותר מדי רחוק. אוקיי. אני אחזור קצת. אוקיי, חזרתי לחצי שנתה מהמרכז, בצד שמאל. אם רוצים אני יכול ללכת גם ימינה. אוקיי, עוד. הנה, עוד פעם הסיגנל מתחיל לרדת, לא, יותר מדי. אז חצי שנתה שמאלה או ימינה כנראה טוב. בסדר? עכשיו בואו נסתכל קדימה ואחורה. אני אקח את זה עכשיו ממש ממש אחורה. אוקיי? הסיגנל שלי גם יורד דרסטית, ואתם רואים שהסיגנל שם למעלה, ה-TIC variation הוא היה 3%, עכשיו הוא 10-8. כן? אוקיי? אז אני אתחיל עכשיו להחזיר את זה, נגיד 2. אוקיי, עכשיו זה 1%, אבל עדיין מבחינת הסיגנל אני לא חזרתי בחזרה. נלך ל-1.5. אני מתקרב, כן? אוקיי, מבחינת הסיגנל עכשיו אני משהו כמו 6-4% סטביליטי, ואני פחות או יותר חוזר לרמה התחלתית של הסיגנל, נכון? בואו נעביר את זה ל-1. הנה, הסיגנל עכשיו יותר גבוה, אבל הוא טיפה יותר קופצני, נכון? אז
מה יותר טוב? יותר קופצני או יותר גבוה? יותר קופצני, פחות גבוה, פחות קופצני. אז אני אלך בחזרה נגיד לאחד אחד. כי אם הוא יהיה פחות קופצני ויהיה פחות רעש, זה אומר שהסיגנל הטונאי שלי יהיה גבוה יותר. כמה מסיגנל האבסולוטי שלי יהיה נמוך יותר? הרעש שלי הוא יהיה פחות. עכשיו בואו נסתכל על פרמטרים אחרים. בואו נלך לאינסטרומנט קונטרול ופה נתחיל לשחק עם גזים. אני אלך עכשיו את האוקסילרי גז, אני אעשה אותו 0. אוקיי? על 195, האם זה משפיע איזשהו? לא כל כך. ואם אני אעשה עכשיו את הוולטג', ספרי וולטג', במקום 3.5, אני אעשה עכשיו 4. טיפה יותר גבוה, כן? אבל total line current variation למשל עכשיו... כן. capillary temperature, אני רוצה לעשות אותו גבוה יותר או נמוך יותר, כן, בדרך כלל כאילו לדברים האלה 250 זה מספיק, כאשר אני עובד עם המזרק הזה, אותו אני פחות אגע בו. בואו נגיד שיב גז, נוריד אותו ל3. אוקיי, פחות או יותר אותו דבר, כן? עכשיו תשימו לב, כאשר אני עובד עם עם קלמיקס, מה שאני רוצה לראות לפני שאני מתחיל לעשות את הקיול מסות, או אני רוצה לבדוק האם המערכת שלי נקייה, אני צריך להסתכל על אבסולוט לבל של כמות היונים, זה אמור להיות מעל 1/8, או אם אני מסתכל פה אז זה צריך להיות יותר מ 1060. Injection time רצוי להיות שהוא יהיה פחות מ-2 מילישניות. אוקיי? אז הוא כרגע 0.39, בסדר גמור. אוקיי? ויציבות של הספרי אמורה להיות פחות מ-10-12%, כרגע זה 4-5% זה מצוין. אז במצב הזה אני יכול כבר לעשות קיול מסה. קיול מסות זה דבר היחיד שאני לא אעשה לו אבלואציה, בסדר? אני ישר אעשה קיול. אז אני פשוט הולך לקליברייט. יש אוטו-טיול או שזה רק ככה קיול? אה? יש אוטו-טיול או ש... אין אוטו-טיול. מה? איזה קיול? אוטו, כאילו שזה עושה לבד, אוטו-טיול, לא, אין. כי עוד פעם, אין צורך בדרך כלל. השינויים הם כאלה מינוריים. כאשר את עושה קיול אבולואציה, אז הוא לוקח פרמטר מסוים בגבולות, ואז הוא בודק איפה הוא מקבל את המקסימום. כן, זה נעשה בצורה אוטומטית. עכשיו, מבחינת הקיול מסות, אם אני עושה עכשיו קליברייט, מה שאני אראה פה כרגע, הוא מסתכל על המסות בפוזיטיב, מקווה שהוא ימצא עכשיו את כולם, ואז הוא אומר אוקיי, יש לי פה ללא לוק מס ועם לוק מס. אוקיי? מה זה לוק מס? לוק מס זה איזושהי מסה שהוא יודע שצריכה להיות נמצאת בבקגראונד, ולפיה הוא נועל את כולם. הספציפיקציות הן 5 ppm מס אקיורסי ללא לוק מס ו-1 ppm עם לוק מס. אז אנחנו קיבלנו 0.21, 0.24. אוקיי? אז אם למשל אנחנו עושים קיול מסות ופתאום אנחנו רואים שזה יוצא לנו, כי כל נקודה כזאת זה מדידה,
כן? זה מצביע למשל על אי יציבות בספרי. בסדר? אז קודם כל, זה כלל שאתם תיקחו אותו גם לכיולים אחרים. משהו לא עובר מפעם הראשונה, זה לא אומר שזה לא יעבור מפעם השנייה. כי לפעמים זה פשוט עניין של מזל במרכאות, כאילו נכנסה בדיוק עכשיו בועת אוויר והספרי נפל בנקודה הזו. Okay? אם זה לא מתקייל בצורה חוזרת על עצמה, אז משהו לא בסדר, כן. Okay? אז אתם רואים שעניין של קיול מסות, כמה זה לקח לנו? בדיוק. וזה מה שאתם תעשו פעם ביום, פעם בשלושה ימים. Okay? בסדר? עכשיו, אם אנחנו נסתכל פה, אתם תראו שאנחנו רואים פה עוד מסות נוספות, כן? אז מה זה המסות של 519, ואני מניח שיש פה איפשהו 455? עד על טיול? 445-12, כן? אוקיי? אז זה ניקיונות, כן? אז אתם רוצים לדעת מה זה, מאיפה זה בא. אז פה על הדסקטופ יש לכם תיקי הטריינינג, שפה יש אקסל שנקרא Common Contaminants, בסדר? שאני הבאתי לכם. זה בא ממקור די ותיק, מ-2008 אני מניח, היה כמה מאמרים שהם פירטו כאילו את כל האי-ניקיונות האפשריים במה ספקטרומטריה, והם עשו עבודה מאוד יפה. ואז יש לכם פה positive ions, negative ions, כן? אז לפוזיטיב איונס יש רשימה די ארוכה של כל מיני ניקיונות שיכולים להיות. חלק זה למשל פפטידים שבעבודה ביולוגית, כן, בכלים נשארים וכך הלאה. ואנחנו פשוט נחפש לפי מסה, כן? אז אם יש לנו פה מסה 445-12, כן? אז 445-12 זה פוליסילוקסן. תמיד יהיה פה, אוקיי? ובדרך כלל אנחנו נראה גם 462, אוקיי? בואו נסתכל, האם אנחנו רואים 462? כן, רואים 462. הוא שם. מי עוד יש פה מגדולים? 519. בואו נסתכל מה זה 519. הם רואים או נמוכים? 519 גבוה. מי זה? פוליסילוקסן. כן, אוקיי. בסדר? אז הוא כל הזמן ברקע. פלסטיקים. כן? עכשיו, אם אנחנו נעבור לנגטיב מוד, נעשים את קונטרול, ובואו נעבור לנגטיב מוד, אז התמיסה הזאת לא מתאימה לקיול של הנגטיב מוד, כן? אבל אנחנו נראה פה מסות של לכלוכים, בואו נעשה שלושה מייקרוסקל שקפוץ לנו קצת פחות. אז אם אנחנו נעבור למשל לנגטיב מוד, אז אנחנו מצפים לראות למשל את 248, 255 או 281. לא, סליחה, לא 248, 200, זה השלישייה הזאת, 255, 281 ו-283. פלמיטיק, יאריק ואולי. אם אני רוצה להזריק אותם כדי שהם החומרים שלי שאני מחפש, אז מה? אז הם פה ברמה מאוד נמוכה עכשיו, כן? למה? כי אנחנו לא נוגעים בטבעות בדברים, אבל אם אני אגע שם אז הם יהיו בבקגראונד ברמה גבוהה ואז אתה בבעיה. כן. Okay. עכשיו, כאשר הם קטנים בבקגראונד, זה טוב לנו. כי אנחנו יכולים להגדיר אותם כלוק מס. כן. לוק מס. מסה לנעילה. ואז הוא יעשה קיול פנימי כל פעם. אם הוא מוצא את המסה הזאת, כי היא כל הזמן בבקגראונד, אז הוא יעשה קיול פנימי של כל המסות סביב הדבר הזה. ואז אתה תקבל דיוק מסות הרבה יותר גבוה. לא פלוס מינוס 5 ppm, אלא פלוס מינוס 1 ppm. וזה הרפרנס שני. כן, פנימי. ואתה לא מוסיף אותו, הוא פשוט ישנו. עכשיו,
כאשר אתם עובדים עם חומטוגרפיה, אז זה יכול להיות קצת טריקי. אתם מכניסים יותר אצטונטריל, בום, זה יורד. אז אפשר להגדיר לוק מסס ברשימה, בשיטה שנגיד, לטווח מסוים של זמנים זה יהיה מסה אחת, ולטווח אחר זה יהיה משהו אחר. ועדיין את הקיול מסות אתם צריכים לעשות באופן רוטיני, כדי שהאקסטרנל קליבריישן יהיה במסדרון של 5 ppm. כי אם אתם רק על האינטרנל מס, אבל פתאום הוא נעלם, הוא יתפוס לקיול חיצוני. ואם הוא מחוץ, אחר את אותה, כי זה פתאום בום, אין לך את הפיק. כן? אין לנו משהו כזה בתוך הדוגמה שאנחנו יכולים לעשות נעילה. כן, לא, בדרך כלל... אין רפרנסים שזורמים כדי ה... לא, זה לא כמו... את יכולה להוסיף למשל לפזנה שלך, משהו בריכוז סופר נמוך, ואז זה יהיה ה-background ion שלה, כן? אם את משתמשת למשל בקרבונט, אמוניום קרבונט, 90 או 91 כאילו של הקרבונט, רואים כל הזמן. את רוצה להיפטר ממנו. אוקיי? טוב. בואו נלך ונסתכל עוד משהו. עכשיו, אוקיי, בוא נתביית על מס מסוימת, נגיד פה. עכשיו, אתם רואים פה את המעטפת איזוטופית, כן? 666, 667 וכך הלאה. עכשיו, פה ליד 667 יש 667-17 וזה 667-24, זה כבר חומר אחר, אוקיי? עכשיו, אני מפריד אותם כי אני נמצא ברזולוציה גבוהה של 70,000, אוקיי? אם אני אבחר רזולוציה נמוכה יותר של 17,500, עכשיו אני בקושי מפריד אותם, כן? כאילו, מפריד עדיין, אבל אם זה היה טיפה יותר קרוב אני כבר לא הייתי רואה את זה. אבל ברגע שאני בוחר רזולוציה גבוהה יותר, תשימו לב שזה נהיה ליד יותר, כן? אבל הפרדה הרבה יותר טובה בין המסות. ואם אני אלך ל-140,000, אז זה יהיה עוד יותר ליד, אבל תשימו לב לרוחב, זה לא קו. אם אני אגדיל את זה, אז אתם תראו שזה פרופיל. אוקיי? זה מה שמגדיר בעצם את הבלנס שלנו. Okay. כמה מהר אנחנו רוצים לעבוד, התדר שהוא מחשב, מול כמה אנחנו רוצים להפריד מסות שלנו. בסדר? אוקיי, דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות כמובן, אוקיי. Okay. עכשיו אנחנו עובדים בפול MS, ואנחנו הגדרנו טווח מ-150 עד 2000. אוקיי. Okay. בואו נגדיר עכשיו טווח מסות קצר יותר, מ-150 עד 650. אוקיי. Okay. בסדר, אז אתם רואים שאני רואה עכשיו את הטווח הזה קצת יותר, בואו נעבור לרזולוציה של 35 כדי שזה יתעדכן טיפה יותר מהר. אוקיי. עכשיו, בואו נגיד אני רוצה לראות עכשיו רק מסה ספציפית, נגיד 524-26. אז אני יכול להגיד לא מינימום מקסימום, כי זה פחות נוח, אני יכול להגדיר סנטר מס ורוחב סביבה. אז נגיד 524-26 עם רוחב של שני דלטון מסביב. אוקיי? הנה. עכשיו אני יכול להגיד גם לא שני דלטון מסביב, אלא דלטון אחד מסביב. אוקיי. עושים עכשיו? נכון. ואז הוא אומר, כן, עכשיו אתה לא בפול סקן, אתה בסים.
ההבדל היחיד זה רוחב חלון שאתם מגדירים ברמת העיקרון. לא אכפת לו לקוואדרופול מה אתם עושים. זה רק הגדרה שרירותית. כל מה שמעל 50 דלטון חלון זה full scan. כל מה שמתחת ל-50 דלטון חלון, אז זה סים. כאילו, כי זה נוח יותר לתמרן עם זה, כי אתה אומר center mass וכמה דלטון מסביב, זה נוח יותר מאשר להגיד מי עד. מצד שני, אם אני עובר עם טווח גדול, אז יותר נוח להגיד מי עד מאשר מסה ואלף דלטון מסביב, כן? זה כאילו פחות הגיון, בסדר? אוקיי, עכשיו בוא נתביית על מסה אחרת, 195, אוקיי? אז ניקח נגיד 194 עד 196. סבבה, אנחנו עדיין בסיר, אוקיי? עכשיו אני אומר, אוקיי, כרגע אני לא מפעיל פרגמנטציה כלשהי, נכון? אבל בואו נגיד שאני רוצה לעשות Insource CID של 20 אלקטרון וולט, ואז אני רוצה לסרוק מ-50 עד 100, עד 200. אז אני רואה עדיין 195 ואני רואה פה 138 קטן, בסדר? ועוד פרגמנט. בואו נוריד את האנרגיה הזאת לקטנה יותר, נגיד ל-5. אוקיי, זה שובר למסות אחרות, בסדר, לא נשנה את הרגע. בואו נעשה HCD CE35, הנה נעלם לגמרי, בסדר? אלא הפרמטרים שצריך. אז אני יכול כאילו, כן, כן, אני יכול להגיד, אוקיי, אם אני לוקח טווח יותר מ-50 דלטון ודוחף אותו ל-HCD, אז אני שובר את כולם, ואת הפרגמנטים שלהם אני מחזיר על החזרה לסיטראפ ורואה אותם באורביט. זה נקרא All Ion Fragmentation, כן? כי אני לא מתביית על אחד, נכון? אבל לא, אבל זה טוב כאשר את עושה פוסט-טרן, את יודעת איזה פרגמנטים את רוצה לחפש לאיזה מסה, אז אם את רואה בפול סקן מסה ספציפית ובסקן אוליין פרגמנטיישן אחריו פרגמנטים ספציפיים, אז זה אומר שזה החומר כנראה והוא נמצא בתמיסה, ולא משנה שאת רואה גם פרגמנטים של מישהו אחר. את לא עושה את זה כאילו בתור ספרותי, מול ספרייה. את פשוט בודקת האם יש פאטרן מסוים שאת מצפה. בסדר? זה משתמשים ב-All-Line Fragmentation, לצורך Discovery. היתרון הוא שכאילו, אוקיי, כאשר את מתבייתת על מסה אחד, ואת מסתכלת רק על פרגמנטים של מסה הזאת, כמובן שזה יותר ספציפי. ואת יכולה להשוות את הספקטר שקיבלת מול ספרייה, כן? חשבתי שאין כן. כל כך ספריות יש אונליין נקראת MZ Cloud. יש ספרייה ל-Accurate Masses, ל-MSMS ול-MZCloud.org. כן, אוקיי. הם הולכים ומתפתחים, עד לפני שנתיים היה שם בין 3,000 ל-5,000 חומרים, עכשיו מעל 10,000. כן? אז הם ממש מתפתחים. וזה כמובן ספציפי יותר. אבל את לא יכולה למשל לקבל מידע לגבי חומרים אחרים שאולי היו באותה תמיסה. לעומת זאת, אם את עושה full scan all-line fragmentation ברזולוציה גבוהה, את עכשיו מחפשת חומר א', ומחר מתחשק לך לחפש חומר ב', אז את לא צריכה להריץ אותו עוד פעם, את יכולה מאותו סט של הרצה לנסות ולמצוא אותו. מחר ב-8 וחצי? כן. טוב, אז... אמרת ש... דיברת על לבחור טווח של 50... לא, מעל 50. כן, כי מעל 50 דלטון זה נחשב כאילו כבר... אפשר
אפשר כאילו לעשות? נכון, הכל, נכון. נכון. אז לכן פה הוא כותב כרגע נגיד All-Line Fragmentation, כן? ואני יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה 195 עם רוחב של 2, אז זה כבר נחשב כ-SMS, כן? כי אני כאילו לקחתי פריקורסור עם חלון צר, בודדתי אותו ושווה אותי, ואז אני רואה פרגמנטים רק שלו, כן? שמה שאני בגדול רוצה לראות זה 138, כן? אוקיי? עכשיו, פה למשל, אם אני הולך למאסט רייסס, אני יכול להגיד, אוקיי, בואו נעקוב אחרי 195 ו-138.066 ותעשה לי סקן CE. סקן קוליז'ן אנרג'י. אוקיי? אז הוא אומר, אוקיי, 138 גדל והוא מקסימלי באנרגיה של... פחות או יותר נגיד כמה זה שם. זה 50, 40, 30, 20 בערך. אוקיי? אז אם אני אפעיל את האנרגיה של 20, אני אקבל את ה-138 מקסימלי. בסדר? אז ככה אני יכול לעשות אופטימיזציה ל-MSMS לכל חומר שאני רוצה. עכשיו אני משנה את האנרגיה איפה? את האנרגיה אתה משנה כאן. כן. עכשיו 20, אני אעשה... כן, אם אני אעשה 20, אז 138 אמור... לקפוץ. לקפוץ, הוא קופץ. מה הסושך מהכזה? פארטיינס? אה? מה הסושך מהכזה עכשיו זה הפארטיינס? פארטיינס זה היה 195, ו-138 זה הפרגמנט. למה? כי אני יודע, כן? קפאין והפרגמנט שלו. בסדר? והוא עשה אופטימיזציה לאיזה? מה... מה שאמרתי לו לעקוב אחריו, אז 138. עוד פעם, מס טרייסס, ופה אני אומר אחרי איזה מסות לעקוב. הוא פשוט מצייר לי איזה מסה גדלה, איזה מסה קטנה, כן? והוא משנה את האנרגיה. בסדר? הגרף הזה זה אנרגיה כנגד אינטנסיטי. של איזה מס? הירוק זה 138, 195 הוא פשוט לא כל כך רואה אותו, כי הוא כנראה קטן. אוקיי? יש שם שני קווים. כן, כן. אני כאילו... אפשר להגדיל את זה. יהיה, אחרי טוב. אוקיי? אז זה המשחקים שאנחנו עושים עם החומרים שלנו, ואיך שאנחנו עושים את ה-fuel mass. אותו דבר יהיה גם עם נגטיב mass, כן? כלומר, אנחנו פשוט לוקחים את התמיסה של הנגטיב, ממלאים את המזרק, ואז מזרימים ועושים fuel mass לנגטיב, ושם גם אנחנו יכולים לזרק. בסדר? זה פחות או יותר מה שאני רציתי לעבור איתכם היום. על הכיול ועל הטיון. על הכיול ועל הטיון. בסדר? אוקיי. כן, כן, כן. יש את המצגות ויש כמובן את המאניואל, כן? גם את המאניואל של הכיול. כן, כן, כן. שזה נמצא. על